תוך כדי המלחמה בדרום, גדוד 137 של כיפת ברזל בגזרה הצפונית לומד יכולות לחימה חדשות של חיזבאללה, מדויקות וכבדות יותר, אינטנסיביות יותר, כטב"מים, טילי שיוט וקרקע אוויר. בשבועות האחרונים באמת ראינו דברים שלא חווינו פה בשנים האחרונות, עם לא מעט שיגורים של מטרות תמ"ס וגם מטרות שטסות באוויר, נושמות אוויר. אני 3 חודשים בתפקיד, אפשר להגיד מגד צעיר. מגד גדוד 137 של כיפת ברזל בגזרה הצפונית נכנס לתפקידו החדש אחרי שקט יחסי באזור, ישר, אל לב המלחמה, להתמודדות חדשה. אנחנו בחזית הצפונית. מה היכולות שלכם לירט מול חיזבאללה? כלים חדשים, חדשנים שאולי לא התמודדתם איתם. גם אנחנו לומדים בשיתוף פעולה עם התעשיות הביטחוניות של מדינת ישראל לאורך כל ימי הלחימה על היכולות של המערכת ומשתדרגים מיום ליום, משבוע לשבוע ביכולות שלנו. יהיו הפתעות גם מהצד השני ואנחנו נתמודד הכי טוב כמו שעשינו עד עכשיו. קצב האירועים בצפון רק הולך וגובר, וככל שמתקדמת הלחימה גוברת האפשרות למלחמה של ממש בגזרה הזאת. תאר לך את התרחיש שאני מתאר לחיילים שלי בכל נקודה שאני מגיע בקצוות הארץ. אני מתאר להם ימי מלחמה, כמו שראינו בימים הראשונים או בשעות הראשונות ברצועת עזה. אני מתאר להם אזעקות בלתי פוסקות, אני מתאר להם פעילות תחת אש, צורך בטעינת משגרים כמו זה שנמצא מאחוריי. אני מתאר להם פעילות של אולי פינוי פצועים ואולי הרוגים שיהיו לנו במלחמה הזו. המלחמה בצפון תהיה שונה, ואולי אנשים מצפים להגנה הרמטית או טובה מאוד כמו שהייתה בדרום. בצפון זה יהיה מאתגר יותר. מלבד מגד חדש, נכנסו לסוללה בלחימה גם חיילים חדשים. את העירותים הראשונים עשתה סגם יוד דווקא על הטילים הכבדים של חיזבאללה. זה שונה לגמרי מהדרום, כל גזרה והאיומים שלה. הגעתי לגדוד, נתקלתי בטיל קרקע אוויר ששוגר לעבר כלי טייס שלנו, שבעצם זה, מספר, זה עניין של מספר שניות עד שאנחנו צריכים כבר להירט אותו, לפני שהוא יפגע בכלי שלנו, ובאמת הצלחנו להירט אותו בצורה טובה. שבוע לאחר מכן היה כטמ"ם נפץ שהותר בלבנון, כרגע בהתחלה הוא היה לא מזוהה, אחרי ציוו אותו כאויב, ואנחנו בעצם שיגרנו טיל מיירט שלנו, שיירט אותו, ומנע ממנו לחדור לשמי המדינה ולהתפוצץ. יש התרגשות, זה משמרת ראשונה, וזה בדיוק מה שאת עושה. כן, מאוד. התרחיש שאליו התכוננתי קרה במשמרת הראשונה, מהר משציפיתי. כן? כן. נו, איך התחושות? מרגש מאוד, זכות גדולה, תחושת באמת שליחות גדולה. קשרת להורים לספר? ברור. בכיפת ברזל לא יכולים לדבר על המוכנות בלי להזכיר את חברתם ליחידה, סרן סער סעודיאן, שירתה עשרות טילים בשבעה באוקטובר ויצא לחמשת המשגר עם חבריה ליחידה ונפלה מירי מחבלים. סער, זיכרונה לברכה, אפילו הייתה פקודה שלי לאורך השנים כצוערת בקורס הקצינים. אירוע קשה, אירועים קשים כאלה עוד יכולים להמשיך ולקרות לנו במהלך המלחמה. חיבקנו את המשפחה, תמכנו בהם ואנחנו כואבים וממשיכים להילחם ולעשות הכי טוב שניתן. בצהל מתכוננים שנים למלחמה בגבול לבנון, אבל חשוב להדגיש, ארגון חיזבאללה חזק ומאורגן הרבה יותר מחמאס, והפגיעה בעורף הישראלי עלולה להיות קשה. מה יקרה אם המצב יסלים בצפון? מערכה בלבנון תהיה משמעותית מורכבת יותר, זה לא מה שראינו ברצועת עזה. היא תהיה עצימה יותר, מאתגרת יותר, תביא אותנו לקצה היכולת. אנחנו נערכים הכי טוב שאפשר, מכינים לא מעט הפתעות גם לצד השני. ולמרות ההיערכות, המוכנות, התרגולים וכוחות אמריקנים שהציבו עוד 2 סוללות בגזרה הצפונית, בלי המשמעת של אזרחי הצפון, התוצאות יהיו קשות.